אולי אני בכלל בן אדם שאוגר, אגרן. שיחת פרוגרמה זו שיחה שבה אני יושבת עם הלקוחות שלי, סדר גודל של בין שעתיים לשלוש, ובשיחה הזאת אני עושה להם תחקיר ביטחוני. אני יושבת ואנחנו צוללים לעומק של הדברים. בשיחה הזאת הרבה פעמים אנשים מגלים על עצמם את עצמם, כי פתאום אתה שם בפרונט רגע את השגרה שלך, את מי שאתה, מה אתה אוהב, מה אתה פחות אוהב, כמה נעליים יש לך, כמה בגדים יש לך. אולי אני בכלל בן אדם שאוגר, אגרן. אולי אני לוקח יותר מדי דברים ושם אותם אצלי בבית, ואולי לא צריך את כל זה? אולי אני צריך קצת לשחרר? יש כל מיני אסימונים, בעיקר אחרי פסיכות פרוגרמה שאני עושה עם לקוחות, שפשוט נופל לאנשים מהאסימון. אומרים לעצמם, כאילו, וואלה, אני לא חשבתי על זה. התגובות אחרי שיחות פרוגרמה זה של, א', לא חשבנו שתשאלי אותנו כל כך הרבה שאלות, ב', לא חשבנו שזה יהיה כל כך בפנים, וג', וואלה, זה מדהים שאת נכנסת לדקויות האלה. כאילו, אפילו אנחנו לא חשבנו שזה משהו שאמור לעניין אותנו כשאנחנו עוברים לבית שלנו.